שלום לכולם, היום נלמד תתני ירמיה ליום כ"ב שבט שנה פשוטה. השיעור מוקדש לעילוי נשמת הרבנית הצדקנית, הרבנית חיה מושקה עליה שלום, לכבוד יום ההילולה שלה, ולזכות רפואה שלמה של כל חלמו ישראל. אנחנו נמצאים באמצע פרק חו"ב בספר התניא, עמוד ל"ג, שורה רביעית מלמטה. בשיעור הקודם הסביר אדמו"ר זקן, שהעצבות ממילא דעלמא, היהודי צריך להרחיק אותה ולבטל אותה לחלוטין. שלא יהיה לו אפילו נדנות דאגה, ובמיוחד אפילו ייסורים שבאים על האדם עליו צריך להיות, צריך עליו להיות בשמחה, היות וזה בא מעל מדית קסה, זה טובה גבוהה מאוד, רק שאינה נגלית וברורה לעינינו. ממשיך אדמו"ר זקן ואומר, אך העצבות ממיל דשמיה, לכאורה העצבות על עניינים מוצדקים בענייני יראת שמיים, צריך להשיט את צד בנפשו, להיפטר ממנה. אומר אדמו"ר זקן, גם את העצבות הזאת אסור שתהיה לבן אדם. אין צריך לומר בשעת עבודה שצריך לעבוד תשב בשמחה בטוב לבב. ברור שבשעת עבודה תשב צריך להיות בשמחה בטוב לבב, שזה ברור שלא צריך להיות בעצבות אפילו מלדשמיה בכלל, אלא אפילו מישהו בעל עסקים, שהוא לא עושה כרגע בעבודת השם, ודרך ארץ, אם נופל לו עצב ודאגה מלדשמיה בשעת עסקיו, בידוע שהוא תחבולת היצר כדי להפילו אחר כך בתאוות חס ושלום כנודע, שאם לא כן, מאין באה לו עצבות אמיתית, מחמת אהבת השם, ויראתו באמצע עסקיו. אומר אדמו"ר זקן שגם מי שנופל לו עצבות באמצע עסקיו, לכאורה ממילא דשמיא לרחוקו מאת השם, והוא נמצא כרגע באמצע עסקים, הוא צריך לדעת שזה תחבולת היצר, הוא צריך להרחיק את העצבות הזאת. וזה תחבולת היצר להפילו אחר כך בתאוות חס ושלום, להפילו לעצבות, והעצבות הזאת היא לא עצבות אמיתית, כי עצבות אמיתית זה בא אחרי התבוננות בגדולת השם, אחרי שהוא מעורר את אהבת השם ויראת השם, בשעת עסקיו העצבות הזאת היא נובעת דווקא מהרגשת הישות שלו, שהוא מרגיש שבעצם שלא מתאים לו ההתנהגות שלו, אבל לא מצד זה שהוא מרוחק מאת השם, אלא מצד הגאווה שלו, ובעצם זו לא עצבות אמיתית, ולכן צריך להרחיק אותה. אומר אדמו"ר הזקן, ואם בן, וגם עכשיו אנחנו, בוא נאמר שאנחנו מדברים על עצבות אמיתית, ואם בן שנפלה לו העצבות על רחוקו מאת השם, בשעת עבודה בתלמוד תורה, או בתפילה, ובן שנפלה לו שלא בשעת עבודה, זאת ישים מליבו, כי אין הזמן גרמה כעת לעצבות אמיתית, אפילו דאגת אבונות חמורים חס ושלום. אם בוא נאמר שהעצבות היא באמת עצבות אמיתית, אבל שהיא לא נופלת לו, היא נופלת לו בשעת עסקיו, או שהיא נופלת לו בשעת תלמוד תורה, או בשעת התפילה, זה לא הזמן המתאים לעצבות אמיתית, אומר אדמו"ר זקן. לעצבות אמיתית צריכה להיות הכנה, צריך להיות יישוב הדעת, ההכנה המתאימה, על מנת שהעצבות האמיתית הזאת תוביל למטרה האמיתית. אומר אדמו"ר זקן, רק לזאת, לעצבות האמיתית, צריך קביעות עיתים משעת הכושר ביישוב הדעת. זאת אומרת, העצבות אמיתית צריכה להיות יזומה על ידי האדם. זה לא עצבות שנופלת לו באמצע עסקיו. והעצבות אמיתית צריכה להיות יזומה, שהבן אדם נמצא ביישוב הדעת, שיכול להתבונן בגדולת השם שחטא לו, ולהכיל ולהבין בעצם את המצב האמיתי שלו ברחוקו מאת השם. בשביל, כדי שעל ידי זה יהיה ליבו נשבר באמת, במרירות אמיתית. זאת אומרת, שהוא יבוא לידי לב נשבר, ובמרירות אמיתית על רחוקו מאת השם. כבר את זאת במקום אחר, ששם אדמו"ר זקן מדבר בעצם על שעת תיקון חצות, ושם נדבר גם כן, כי מיד שאחר נשבר ליבו בעיתים הקבועים מהם, עזה הסיר העצב מליבו לגמרי, וימין אמונה שלמה כאשר הביא חטאתו ורב לסלוח, וזוהי השמחה האמיתית בהשם הבא אחר העצב כנל. אומר אדמו"ר זקן, כאשר העצבות הזאת זה עצבות יזומה, שהבן אדם יושב ביישוב הדעת ועושה את זה לאחר התבוננות, ומעורר אהבת השם ויראת השם, ואז הוא מתבונן לרחוקו מאת השם, וזה נוגע לו עד כדי כך שהוא מגיע ללב נשבע במרירות אמיתית, אומר התוצאה כתוצאה מזה הוא צריך להתבונן, שבאמת עשה את עבודת השם הנכונה, הוא באמת הכיל את העצב הזה בצורה נכונה, והוא יכול לפתוח בהשם שהשם סלח לו והעביר חטאתו, וכתוצאה מזה יסיר את העצב מליבו לגמרי, ויחזור לעבודת השם בשמחה. וזוהי השמחה האמיתית בהשם, הבא אחר העצב כנל, וזה בעצם גם מיתרון השמחה כתוצאה עם הקדמת העצב הזה בשעה, באותה קביעות עיתים המיוחדת לכך. יהי רצון שנזכה לעבוד את השם בשמחה תמיד, ויבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן.